נמצאים איתנו כאן בועז גולדברג ואייל דץ, הבימאי והמפיק בהתאמה של מחר כבר עבר, הסרט התיעודי על חייו ומותו של צ'רלי מגירה. גבי אבודרהם, נכון? אמרתי את זה נכון? אבודרהם. יש לנו היום קטע עם שמות משפחה. כן. מי שלא מכיר, רק תקצר לו, צ'רלי היה באמצע שנות 90, הגיטריסט של להקת השנק, עוד לפני שקראו לו צ'רלי. התחילה שנות 2000 הוציא בחברת התקליטים העצמאית פאקט, שם הוציא שני אלבומים, נכון? את השניים הראשונים שלו. עוד לפני זה, הראשון בעצם יצא, אני והוצאנו אותו עצמאית, ואז הוא יצא מחדש בפאקט. ואז יצא מחדש בפאקט. מעין גרסה בית שענית לאלוויס פרסלי עם גיטרות סרף ולוק שהגיע משנות ה-50, וגישה הכי DIY, אני חושב שהייתה פה בארץ, באמת היה תופעה כזאת, מין חייזר שנחת פתאום בתל אביב, ועשה דברים מופלאים, ונמוג כלעומת שבא. דמות מיתית תל אביבית שנולדה מתוך חיי הלילה של העיר הזאת. כן, וכמו כל הדמויות המיתיות הכי גדולות, הוא בעצם מגיע לא מהעיר. מכוכב אחר. מהעיר עצמה. אני חושב שהדבר הכי מדהים הוא, בועז, אתה התחלת לתעד אותו ממש מוקדם, זאת אומרת, איך זה קרה? צ'רלי בעצם תמיד קרה לי ליצור. זה קרה כשהתחלנו את נערי ההפקר, הכרנו כאילו כשני מוזיקאים מלהקות אינדי, הוא בשנק, אני בקנק פופ, אחרי כמה שנים נפגשנו שוב, הרמנו צמד, אבל הדבר הזה היה קצר מועד, שאחריו מצאתי את עצמי די אבוד, לא יודע מה לעשות, וצ'רלי מאוד עודד אותי לעשות סרט. סרט עליו? הוא לא אמר... הוא לא היה טיפוס, הוא לא אמר בוא תעשה סרט עליי, אבל הוא מאוד עודד אותי ליצור, וזה מה שקרה. כשאני ואני ראינו את הסרט, היה לנו ברור שזה סרט על מוזיקאי, אבל גם על מי שעושה את הסרט. ומאחר ואני חושבת שאנחנו כולנו פחות או יותר באותו חתך גילאים, לשנינו היה כזה טריפ דאון ממרי ליין של התקופה, זה סוף ה-90s, תחילת 2000, והייתה לנו תחושה, לא יודעת, לי הייתה תחושה שאני רואה סרט שהוא עליו באותה מידה שהוא עליך, וגם במידה מסוימת שהוא עליי. אז אני מאוד מאוד שמח שאת אומרת את זה, כי זרקתי את עצמי לתוך הסרט, לא כדי לדחוף את עצמי, אלא דרך הסיפור שלי אני מקרין את האופי של צ'רלי. ודברים שקרו לי עם צ'רלי, אני חושב, קרו לעוד ועוד אנשים. ואם את אומרת שזה סרט שהצלחת להתחבר אליו, והרגשת שהוא גם קצת עלייך, אז אני מרגיש שעשינו עבודה טובה. כן, נראה לי שלכל אחד יש את החבר או חברה הזה, שיחסים איתו עם משהו מאוד מורכב ומאוד עמוק, וכשנפגשים איזה חיבור הוא נורא נורא חזק, אבל באותה מידה פתאום יכול להיות נתק של 10 שנים. גם לא רק זה, זה כאילו כל האווירה הזו של תחילת שנות ה-2000, סוף ה-90s, אנחנו כולנו כזה ילדי כיכר, מלכי ישראל שהפכה לכיכר רבין, המועדונים של תחילת המילניום, האווירה שהייתה פה. אני חושב שבאמת אחד הדברים שהיה חשוב לנו... כן, דץ, תגיד משהו. קודם כל, כיף להיות כאן. זה באמת עבר מספיק זמן כדי לתעד את התקופה הזאת. זאת אומרת, זו תקופה, אני חושב שמאמצע שנות ה-90, אמצע שנות ה-2000, תקופה שהיא באמת הייתה מדהימה עבור האינדי ישראלי, גם תקשורתית, גם מבחינת הרכבים שפעלו. אחת המטרות הייתה באמת גם לתת טעימה מהדבר הזה, במיוחד לדור שלא הכיר אפילו. אנחנו היינו שם, אבל יש כבר דור ש... אנחנו מספיק זקנים בשביל לרפרף אחורה בנוסטלגיה. לא, אני חושב שזה דור... לא יודעת אם זה עצוב או משמח. אתם מרגישים להגיד שהדמות של צ'רלי, שהיא מין כזו דמות גדולה מהחיים, מין אלטר אגו שהשתלט על הבן אדם שיצר את האלטר אגו, שהיא רלוונטית נגיד לדברים שקורים היום? אני חושב שמאוד רלוונטית, ואני יכול האמת קצת, מה שנקרא, לרפר לטור של ניסן כתב בגלרי השפה, ניסן שורק, כן. כתב לו מזמן על ההיעלמות של הדמויות התל אביביות. הטיפוסים. הטיפוסים, הדמויות התל אביביות האלו ש... אפילו הצועק כבר לא צועק. כן, שאין להם מקום היום במרחב הציבורי, במרחב התרבותי, הם או נדחקות לשוליים, אבל השוליים של השוליים, או שהדרך היחידה היא באמצעות איזה מין הפוך על הפוך, איזה סוג של לייצר איזה מוטציה דודו פרוקית כזאת, שאתה בכלל לא ברור. אני חושב שגם צ'רלי הבין את זה מהר מאוד, ובגלל זה הוא גם בעצם עבר לפעול בחול. הוא הבין שאין לו פה מקום. דמויות כאלה יכולות לפרוח היום בעידן, שמת אם רפורת על הטור של ניסן, זאת אומרת, לכולם כבר יש קעקועים על הפנים, אז כאילו, כמה מיוחד אתה יכול להיות? כמה אקסצנטרי אתה כבר יכול להיות? כן, עוד אחרי שהמציאו את הנורם קור, שזה... כן. קשה להגיד. זה נורא מצחיק, כי אני נגיד לא הכרתי את הליין מסיבות הגלורי נייט, שהיה ב-95 כבר,
ובעצם מושפע מאוד מהתרבות הבריטית, ואנשים הלכו עם חליפות והכל, אבל... אני הייתי הולך למסיבות כאילו ומגיע עם חליפה, וזה באמת היה נורא כיף לבוא, מסיבה שאני אומר לך, תלבש אבל. זאת אומרת, אם היית מגיע נגיד לאלנבי 58 עם חליפה, היו מסתכלים עליך מוזר, או לכל מקום אחר, או נגיד באותה תקופה למסיבות במושבים, וכזה היית מגיע עם חליפה, כולם מצוחקים עליך. בגלוריאנט, אם לא היית מגיע עם חליפה, היו מסתכלים עליך מוזר. כן, וצ'רלי באמת אף על הגלוריאנט, זה היה מקום שהוא פרח בו. כן. אייל, באיזה שלב אתה הצטרפת לפרויקט? מעניין אותי איך עובד, לבועז כבר היו את החומרים, והוא התחיל לעבוד על זה, והוא אמר שברגע שגבי נטל את חייו, הוא הבין שזה חלק מהשליחות שלו, אבל איך באמת אתה מצטרף לעסק, ואיך מתנהל הדיאלוג ביניכם? אני חושב שכמו שבועז אמר שהוא בעצם הקשים את יהודו עם הסרט הזה, ובכלל, אני חושב שברגע ששמעתי שנרקם משהו על צ'רלי מגירה, ידעתי שאני אהיה מעורב בדבר הזה, וקצת נתתי לדרך לקחת אותי, והאמת שנפגשנו ממש במקרה, כשבאתי להתראיין לתוכנית של גל גבאי על הסרט הקודם שלי, על הסתיר פניי, ובועז עבד שמה באולפן, ואז הוא סיפר לי, אמרתי לו, שמעתי שאתה עושה משהו, ואז אמר לי, כן, אמרתי, יאללה, אני אבוא לעזור בכיף, זה מצווה. קודם כל, העבודה עם בועז הייתה מדהימה. חלק מהעבודה עם בועז הייתה ממש עבודה של שיחות, על החברות ביניהם, על דברים שקרו ביניהם, על המשברים שקרו ביניהם. אני חושבת שהנוכחות של בועז בסרט היא חיונית, כי יש פה... אולי דור אחד שזוכר מי היה צ'רלי, וזה אותם האנשים שכתבו וקראו את הכתבות כשצ'רלי מת, אבל זה מישהו שצריך להסביר אותו לאחרים, וזה אולי מוביל אותי לשאלה הבאה, שהיא מי אתם מקווים שיראה את הסרט הזה? מי הקהל שלכם? אז זהו, אז אחד היעדים שלי, ושל דאץ כמובן, היו שכמו שאמר יאיר לפיד, ריקי כהן מחדרה. כן. אז סטיב זה מדהים, באותה תוכנית ציטטת גם את טריפו וגם את יאיר לפיד. אז סטיב בראון ממיזורי. יכולנו נורא בקלות להפציץ עם name dropping ועם ז'רגון של מבקרי מוזיקה, ובהחלטה מחושבת לא עשינו את זה. אני מקווה שכל אחד יכול להתחבר עם זה. הסרט הוא עצמאי לחלוטין. זאת אומרת, חשוב להדגיש את זה. אני לא זוכר... אין לכם גוף שידור? לא זוכר מקרה כזה שאנחנו בלי גוף שידור, וכרגע בלי קרן, יכול להיות שתהיה השלמה בעתיד, אבל היצירה היא עצמאית לחלוטין, היא משוחררת מכל ככה גורם חיצוני, שאני, כן, אבל אולי תכניסו יותר את הקטע שהוא בא מבית שען, או יותר תכניסו, זה לא יקרה, זה לא קרה, לשמחתנו. וזה מה שהופך את הסרט לדעתי לחזק מאוד. אני עדיין מאחלת לכם גוף שידור. אני חושב שהסרט ראוי לגוף שידור, אני מגיע לזה תפוצה יותר רחבה, זה יקרה. וגם המוזיקה של צ'רלי מגירה תקבל תפוצה יותר רחבה בפרוט הדבר. כן, אנחנו מקווים שזה יהיה מין סוג של שוגרמן ישראלי כזה. לגמרי. אז אתה עכשיו עשית סרט דוקומנטרי, ודן שדור עשה גם את הסרט על ההורים שלו שגרו באיראן, וגם את קינג ביבי. נכון. עולם ממתין לסרט הדוקומנטרי של דנה קסלר, אני חושב. הוא בטוח יהיה מדהים. כן. הוא בטוח יהיה מדהים. אייל דאץ ובועז גולדברג, תודה רבה שבאתם. ומחר כבר עבר. רגע, מתי הקרנות, תגידו? נכון, נכון, נכון. אז ככה, אז יש הקרנה ב-28-5 בתדר, שזה הקרנה על מסך ענק. 28-5, איזה יום זה יוצא? יום שלישי. קראו לציין גם שצ'רלי היה טבח בתדר, ובמקומות שלהם. באמת? זה ממש כן. הוא היה טבח גם. לא, זה שהיה טבח רואים, אבל ראיתי שהוא היה טבח בקבוצת הפורט. בצפון ברקסטר. ויום למחרת יש הקרנה שהיא סולד אאוט בסינמטק, הכל כמובן במסגרת דוק אביב, ויהיו גם הקרנות נוספות, גם בסינמטק תל אביב וגם בסינמטק ירושלים. ואינשאללה בכלל. יפה מאוד, אז שיהיה המון בהצלחה, אחלה סרט, מחר כבר עבר, לכו להקרנה בתדר ותנסו לקנות בספסרות כרטיס להקרנה בסינמטק שהיא כבר סולד אאוט. פרטים בפרטי. כן. תודה שבאתם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.